הרב הירשמן. כן. ארנבת, זה דבר כל כך נוראי. דבר תמר. נו. אסור לאכול את זה. ואיך קראו לאישה של תלמי המלך? בגלל זה כתבו לו את צעירת הרגליים. ה-72 הצדיקים שתרגמו לו את הספר תורה, כתבו עליו מניפולציה. אז השם השגיח שיכתבו את צעירת הרגליים ולא כתבו לו את מה כתוב אותו הרגע? מה כתוב אותו הרגע? אחד מהתמיות שעשו לאכול. לא רצו להגיד לו שארנבת היא חיית מאה. לא, זה השם של אשתו, זה בעיה. אשתי פסעדה, אשתי פסעדה, אשתי פסעדה, אשתי פסעדה, אשתי פסעדה, לא רצו להגיד לו שארנבת יותר מגישרים פאר זה פרויג בורם בבורם. אבל זה משנה. אין איזה פגיעה. שאשתו נושאת שם תמי. בדיוק. אשתו זה ארנבת. הם העלימו את השם ארנבת. שלא יהיה מעסוק הקובי היהודים, מייטילו שם אשתי בתוירו. לא. לא בגלל תומי, סתם, מה כתוב? זה משגלי, בוסטרנגל. מה נומד? זה משגלי, מהזוג זה סייצר רגל. מה המשעזי? מה המשעזי? שלא יהיה מר... שיחה קובי... תכניסו זה עכשיו. עוד יגיד? עוד יגיד, אתם עושים צחוק ממני. לא, הכנסתם את זה עכשיו. אתם הכנסתם את זה עכשיו בשביל צחוק ממני. כן, בדיוק. והוא אומר, הרב עקיבא גם מציין שבירושלמי כתוב, וכן במדרש רבי, דאימוי של תלמי, ארנב תשמו. אימו של תלמי, אימוי. אימוי. אני חושב גם אימא של סורו, אימא של... איך קראו לה? אימא של סורו של אמור, היה להם שם מוזר הגמור. אני אומר לך, אלה היהודים שלא מאמינים לתורה, גם יכולים להגיד לך שאתה מכניס עכשיו דברים. זה כופר. בפרט אילו, בפרט הגוי. בפרט הגוי. הגוי זה אבל קל וחומר. כן. העידה הכופר, זה מוזר הגוי. איך קוראים אימא של סורו, אימא של אברום? כתוב בבאס, עוד מעט נראה. אני זוכר שלמדנו איזה שם מוזר, כן. בבקשה, בבקשה, אתה יכול לראות? אני זוכר שגם ששם מוזר כזה, ארנף, משהו... אני יודע, כמו, לא ארנבת, קרבולת, כמו קרבולטי, כזה דבר. כן, אימא של סורו. אימא של סורו? נראה לי של סורו, של... של אברום, אימא של אברום. אימא של אברום גייסן... וגם כן אימא של אומן. רגע, רגע. איך או, זה ביחד, נכון? כתוב שלא? לא, אמא של אברום, אתה פסנת את הסנטנומה, אבל הוא בגלל שזה... זה זוהר שתי זוהי, שם אקסטר. אגמור בבאסר, אגמור בבאסר. אגמור בבאסר. של סורו של אברום. אברום, אמא של אברום. יפה. בבאסר, נכון? נכון. נו, איך השם? קרופול. אמתלי בת קרנבו. קרנבו. זכר. זה של מי? של אברום. ושל אומון? נשמות דומים. כן, זה טוב וזה תומה, זה אומר את הפסק עם מומה. מה? מומה זה טוב וזה תומה. אמתלי בת אורוותי. או. אומון, איך אמתלי? אם הידע אברום, אמתלי בת קרנבו. אם הידע אומון, אמתלי בת אורוותי. וסימנך תומה, תומה. מסימנך. אבתי דוסי תומה, אוי רביס תומה, דוסי זיינמן, אימא דומן, תומה, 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 בו בבאסרי צדיק אלף. האמא של אברום, ארנפתה, איך זה? הוא לא נכנסתי לזיכרון. אמסלוי. אמתלי? בס קרנבוי. אימא דומון, כן. אבל הם שירות דומים. שירות דומים לו כבש, קר זה כבש, סימן לתור לאימא של אברום. מרחק כזה בשנים, לא השתלע השמות. אמתלי? כן? טוב, נמשיך. הלאה. תקשיבים גם לי אלוהים.